היום נתמקד במצב שסוללה מתרוקנת מהר. מסתבר שיש הגדרות בטלפון שלכם שמרוקנות את הסוללה וגם מרגלות אחריכם, בלי שתשימו לב. במדריך הזה אני מראה לכם בדיוק מה לכבות. בואו נתחיל. שלב ראשון, נתחיל בעצירת סריקות מכשירים. ניכנס להגדרות, גלגל שיניים, כן? נרד לגוגל. בגוגל ניכנס לכל השירותים. כאן נתגלגל למכשירים, ופשוט נקבע את סריקות לאיתור מכשירים בקרבת מקום. נחזור חזרה לאחור. נלך לאזור של מודעות. כאן יש כמה דברים לכבות. פרטיות בפרסום. נוריד את הסימון הזה. אותו דבר כאן. אותו דבר כאן. זה מונע ממפתחים לעקוב אחרי מה שאתם עושים באתרים ובאפליקציות. זה היה שלב 2. שלב 3, עצירת שליחת נתוני שימוש. נחזור חזרה לאחור. נלך לשימוש באבחון. וכאן נוריד את שימוש ואבחון. זה מונע מניעה של כל פעולה שאתם עושים למפתחים של אנדרואיד. לסיום, עשיתם את זה, עכשיו הסוללה שלכם תחזיק יותר זמן, והמעקב אחריכם פחת משמעותית. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם, לשתף את הסרטון הזה עם מישהו שהסוללה שלו מתרוקנת מהר מדי. לכו על זה, מומלץ בחום רב.